את, שוב, שוב, כן, תצטרף, כדאי וניכנס. וטיימינג, נמוך, עמי. כל הזמן במהלך האימון, לא לעמוד גבוה, גם כשאני מסביר, ברגע שאני עומד גבוה, אז השרירים כבר נחים. אל תיתנו לשרירים לנוח עכשיו. כל הזמן לשמור על מרכז כובד נמוך, לחזק את הרגליים. גם דרך טובה לחזק, נמוך, ואין. וטיימינג, תנועה מתחילה מלמטה, לא מלמעלה. כפות רגליים, אני אוגר אנרגיה מלמטה. ומלמטה, מפרק מפרק, כף רגל, סובב את הירך, מכניס את המותן פנימה. מפרק הכתף, מרפק, ובסוף מפרק כף היד, סיבוב בסוף. כן, אבל כשאני אומר סיבוב של היד, זה לא היד עצמאית, לא היד. הסיבוב הוא מהמרכז. איץ', כן, בלי כוח, מוותר על כוח. ני, סן, מצטרף. שי, גו, רוק, שיט, אט, צ'ו, צ'ו. טוב מאוד, ונבדוק יד מושכת, קטע. קטע, זה, כן. היד המושכת, התפקיד שלה, אחד, לעשות את התנועה גדולה יותר, אם אני עושה יד מושכת, תנועה קטנה, הטכניקה קצרה. אם יד המושכת, תנועה גדולה יותר, היד המכה, הטכניקה יותר גדולה. הטווח שלי יותר גדול. חשוב מאוד בתחרות, לחסות מרחק גדול. מרחק קצר, יד מושכת, יכולה להפריע לי בתנועה. שתיים, התפקיד של היד המושכת, לנעול. לנעול את הנשימה. זה קשור, כמו שני אחד לפה, פנים לשם. לא, לא. יד אחד כמעלה, אחד, שתיים, חלש, ויד צמודה למותן, פה יש יותר קונקשן, ולנעול כמו מפתח, לנעול, אחד, שתיים, אין קשר, אחד, שתיים, חלש, זה הבסיס, זה הבסיס, זה חצי אחד של הגוף, זה הצד שפוגע, החצי השני זה הבסיס, זה יותר חשוב מהטכניקה. גם במחשבה, רוב האנשים חושבים יד מכה. ואז כל המחשבה נמצאת פה. אבל, ואז יש נוקשות. כשהמחשבה נמצאת פה, יש פה הרבה מתח. אם המחשבה נמצאת בצד הזה, יש פה טריפיון. טריפיון זה יותר אנרגיה. אחרי לחשוב יד מושכת. זה חשוב מאוד. תודה. וגיאקוצקי. לחשוב יד מושכת. ואיץ! כרגע, לא לחשוב על יד המכה. היא! לחשוב רק יד מושכת. סן! שי! יד מושכת לנעול. גו! פיקים פנימה, לא לעשות הפרדה. כן, ונשימה. כולם, ידיים על הבטן. ידיים על הבטן, מבט קדימה, ידיים על הבטן. עיניים אחורה. ועכשיו, אנחנו לא בודקים את הקימה. לפני הקימה, יש לנו הכנה. הכנה זה לא הכנה של היד. בקרב, אם אני רוצה להתקיף, אני לא עושה הכנה של היד ואז אני מתקיף, כי אז זה פתח, היריב רואה אותי. זה גם זמן. כמו רוגודקה. פעם. כן. פעם. פעם. אימנו, להצטרף. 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 ויד ימין קדימה. ועכשיו, שוב, הכנה בתוך הגוף. הכנה. לא לחשוב יד. תחשבו שהנשימה פוגעת. היד היא תוצאה. לא לחשוב יד, תחשבו שהנשימה. מי? הכנה, לא לדלג על ההכנה. עכשיו לא לעשות את זה. הכנה, לשחרר. ואז, לא טוב. אני מאבד את כל האנרגיה הפוטנציאלית. הכנה, תגובה מיד טכניקה. באותו זמן. נשימה שרים טכניקה זה אותו קו. זה לא נשימה. ואז יד. ביחד. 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 באותו ליל, אותו קו. ואיץ! הכנה, ני! סן! כן, שלא יהיה מרווח. שי! הכנה, הכנה מכתפיים. כן, לא לעבוד מלמעלה. אם אני עובד מלמעלה, אז אני לא עובד מהמרכז. אם אני עובד מהמרכז, אני לא אעבוד מלמעלה. כן? בא לחשבון אחד לשני. וגו! שמות המרכז. אוק! שיט! אץ! צ'ו! צ'ו! טוב מאוד, ועכשיו אותו דבר, אבל כל הזוויות. לדוגמה, אם אני עושה הגיוקה, אז איפה הלחץ שלי יהיה? למטה.
והתגובה תהיה למעלה. כולם, לחץ למטה, תגובה, כיוון אנרגיה למעלה, אגי אוקיי, איט, ואחורה, תגובה תהיה קדימה, ני, כן, ויד לאוזן, שכמות, הכנה בתוך הגוף, שכמות, לא יד, שרירים הגדולים, סביב עמוד השדרה, שכמות, תגובה, איט, אחורה, לא להוציא את הישבן, ני, ואם נעשה גדן בריי, גדן בריי, אז ההכנה תהיה פנימה. כמו שאנחנו לובשים מכנס ג'ין צמוד, הכל מתכווץ פנימה. הכנה, מי? ועכשיו לבד, כל אחד בודק כל זווית. הכנה, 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 כל זווית. תשמעי! לא יד. נשימה. עכשיו, נשאר, נשאר בעמידה, אין, ועכשיו, בזמן הפגיעה, בדקנו את ההכנה, אין, בדקנו את התגובה, ועכשיו, מגיע השלב שאני פוגע. בשלב הפגיעה, המעבר ממקסום רפיון, למקסום התכווצות של השרירים, כל השרירים בגוף, זמן הכי קצר. כי אי אפשר לכווץ את כל השרירים ABC, את כל השרירים בגוף, להרבה זמן. אי אפשר. לא יכול לכווץ לעשות שריר יותר מלא זמן. אני יכול לקבל את כל השרירים בגוף בזמן קצר. אז בזמן הקצר, כל השרירים בגוף יתכווץ. כל השרירים יתכווץ. אבל אי אפשר הרבה זמן להישאר. אם A קיבצתי, B קיבצתי, C אני מקבץ, A כבר אי אפשר, לא יכול יותר מזמן מהם. בסדר? אז כל השרירים בגוף, הזמן הכי קצר, ומיד מקס, כמו הבא. בסדר? אז עכשיו, כולם יד ימין קדימה. יד ימין, ועכשיו מרגיש הנשימה. פוגע בכפות הרגליים. כפות הרגליים. לא לתת לנשימה. תחזור חזר. נשחרר. ואיץ! הזמן הכי קצר, אי אפשר הרבה זמן להישאר עם קימל. קימל קצר. מי? אין התגובה. אז עכשיו נבדוק את המעבר. ספירה אחת. לאט לא אומר, כי זה המצקי, גאה המצקי. בתוך התנועה הראשונה, בתוך הקימל, יש לנו כבר את האנרגיה. איץ! כן? אבל אין, תפוי. מי? בקצר. סן! שי! כן, נשימה לנשימה. קו! כן, הו! שיט! אט! קו! צ'ו! טוב מאוד, טוב מאוד, ועשר אחרונים. מהר, תחליק השנייה כאי. שתי נשימות, לא לדלג על הנשימה הראשונה. עכשיו, קימל, קצר, והטכניקה שנייה, קימל ארוך. הראשון קצר, אתם שולטים בנשימה. זו הנשימה שעולה בכם, אתם מחליטים כמה זמן. קימל קצר, קימל ארוך. שיט! חרחייה! הו! חרחייה! הו! חרחייה! שיט! חרחייה! את! חרחייה! שו! חרחייה! שו! חרחייה! נמוך נמוך, נשאר בעמידה. ואנחנו ממשיכים, כי זה המתקי לאט, איץ. נשאר, מייגר, בעיטה חזרה, חזרה לשיווי משקל, לא ליפול. מי? שיווי משקל, כולם? נרים את הרגל, רגל תומכת, יציבה, הכנה בתוך הגוף, לא ליפול אחורה, הרגשה קדימה, הרגל הולכת אחורה, גאה קוצקיסן. לא ליפול אחורה. ורוטשן, איץ. רגל תומכת חזקה, בעיטה חזרה, מי? אחורה, סן. איץ. מי חזרה לעצור, להרים את הברך גבוה, אצבעות כף רגל למעלה, סן. לאט, איץ. בעיטה חזרה, נשימה אחת, מי? סן. יופי, עכשיו לאט, ספירה אחת, כי זה המתקים, האיגר הגיע הקוצקי. גם פה לבדוק איך נשימה מתחברת לנשימה. איץ.
מין. אנ. שי. נסיים יד רגל יחד, יחד, לא אחת והשתיים. קור. לקופף את הברך, לקופף, לא ישר. קור. אין. או. שיט. אין. עץ. אין. קיו. מי. סן. שיט. קו. יד מושכת, לא מספיק. כולם לבדוק יד מושכת. אין, מרכז כובד נמוך. כפיים. לבדוק שהשוון פנימה. לא לעשות קשת בגב. נכניס קודם, נכניס את הבטן פנימה. נרגיש שהעצם הזנב, הקורקיבה, נפגשים במרכז. ולבדוק גם שרצפת האגן טיפה נמושך כלפי מעלה. נמשוך למעלה, נרגיש את המרכז חזק, וימי. לא מאוד. תודות, היד שדן, כל קאט. וקאט הראשונה. קידה, היד שדן. ולבדוק תנועה ראשונה, יציבה הראש למעלה. לא לתת לראש ליפול, העיניים לא קדימה, הרגשה עיניים מטר אחד אחורה, הרגשה, להסתכל מרחוק, לראות כל התמונה, כמו בבסיס, לא להרים את הכתפיים, ישבן, כל הגוף יחידה אחת, משקל במרכז, לא לתת את המשקל קדימה, אחורה, משקל באמצע. בסדר, ולאט, קאט הראשונה, איץ. לבדוק את העמידה, מבט, ולהתחיל את התנועה מלמטה, לא מלמעלה, כף רגל. הרגשה מישהו מושך את החגורה קדימה. לא יודע, הרגשה. לא להוציא את הישבן. הרגשה מישהו מושך מלמטה. מי? זה אותו דבר שאני מסתובב. לא להוציא את הישבן, דרך המרכז, רגל, מסתובב, גדן ברעי. איץ! פטיש מלמעלה למטה. מי? צעד, צן! שמאלה גדן ברעי. איץ! מי? סן. שי. אין, מסתובב. גו. איץ. מי? סן. שי. גו. מו. שיט. אין, איץ. מי? סן, עמידה אחורית פופטית. שי. נשאר בעמידה. נשאר בעמידה. ולבדוק משקל באמצע, משקל במרכז. קוקצ'ודאץ', לסובב את הירכיים החוצה, מרגיש את המתח החוצה, תוצאה של הישבן לקבץ פנימה. לבדוק שהגב ישר, כן, לא לעשות קשת, לא לעגל את הגב, ראש, יד מושכת, עוד לחץ אחורה. הקאטה זה אימון לגוף, הקאטה מחזק לנו את השרירים. אז לפעמים נשאר בעמידה יותר זמן, מרגיש את ה... אל תוותרו. אתם עומדים גבוה מדי, אז השרירים לא עושים את העבודה. נמוך, מתחילים להרגיש את השרירים. חשוב עוד גם המתח, לא סתם רגליים ככה, אלא גם מרגיש שסובב את הירכיים החוצה, כן? שהשוון לכווץ, להשתמש בשרירים הנכונים, ואז הגוף שלנו יותר מתחזק. וימי. קאטה זה אקסרסייז, קאטה זה לחזק את הגוף. לכן לא עושים קאטה דקה וממשיכים אחר כך לקרב. קאטה לפחות שעה כל יום, ואז הגוף מתחזק. אבל אם עושים קאטה שתי דקות, אחר כך עושים משהו אחר, אז לא עושים את העבודה. אז אולי אני יודע את התנועה החיצונית, אני מבין את האסטרטגיה של הקאטה, אבל לא חיזקנו את הגוף. בסדר? אז צריך לעשות קאטה הרבה. כל הזמן גם לחשוב בקאטה, איפה אני צריך לשפר, איפה חלש. מה הקאטה, מה הקוד בקאטה, לפענח את הקוד. מה הקאטה רוצה לתת לנו, מה הקאטה רוצה ללמד אותנו. אין? למה אני עושה את התנועה הזאת, ולמה אני עושה את התנועה הזאת, ואיך אני רואה את זה, איפה יש את זה בקרב? איפה בקרב יש את התנועה הזאת? אז הקרב והקאטה זה אותו דבר. הרבה אני רואה ילדים, במיוחד, משתעממים בקאטה. כאילו חוזרים על התנועות עוד פעם, עוד פעם. אבל זה לא נכון. כל הזמן צריך לחשוב מה הקאטה רוצה להגיד לנו. איפה הקוד פה? אנחנו צריכים לפענח את הקוד בקאטה. ואז להביא את זה לקרב. ואז זה מעניין, קאטה מעניין. בסדר? ופעם אחת יד שדן, קצב רגיל. קידה. היד שלנו. ועכשיו כל תנועה זוכים מקסימום מהירות. איץ! מי! סן! שי! גו!
איץ, ני, סן, שיקי, אי, איץ, ני, סן, שי, גו, איץ, ני, סן, קי, איץ, ני, סן, שיקי, מי, עמידה עמידה אחורית, לא לוותר, נשאר עוד, ימי, תרמוד, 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 ימי, יפה, וכולם איך תחור על הקיר, ליסה, וקדטים, ייכנס מישהו עושה קאטה, אתם עושים קאטה, יש לכם את הקאטה הקבוצתית פה, נכון? לא, יש, כן, הוא חזר, יופי, פעם אחת קצב רגיל, גם קאטה קבוצתית, פעם אחת קצב רגיל, קידה, שם הקאטה, שוב, שוב, לבד, לבד, ג'ימי, קירה! אל תביא את המשקל, אל תביא את המשקל. נמשוך, נמשוך. קירה! קטנה. נמשוך, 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 נסגור. נחזיר את הרגל עד הסוף, לא לעצור. תחזיר, עוד פעם. צידה, צידה. אין, לא ישר, לא ישר. צידה, חסימה. אין. חסימה. ו... ו... ימי. אוקיי, קאטה שנייה. אותה קאטה. קאטה שנייה, קאטה שנייה, כל אחד. ואתה ממשיך קאטה קיטה, פעם אחת. קילה, שם הקאטה. שם! שירו! שם! שם! לבד, שמי! הם קדטים, יש כמה קדטים, לא רק לבוגרים, באליפות אירופה יש כמה קדטים, מי שלא יודע עד עכשיו. אז כל החבר'ה פה זה קדטים, כל החבר'ה האלו הם בוגרים, בסדר? זה לא את הרגוע שלו לגמרי. כן, נמוך, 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 כן. ועכשיו במקום, מחליף רגליים, גיאקוצקי, איץ. אבל בלי להוציא את הישבן, אני מחליף רגליים. ישבן פנימה, גב ישר, לא להביא את המשקל אפילו. רק כף רגל ולחליף. מי? כן, בלי להביא את המשקל אחורה. סן, שי! בוא נראה רגל קדמית, ואז אחרי. קדמית, ואז אחרי. אק! צ'ו! צ'ו! עכשיו מהר עם קיאה. איץ! מי? יותר מהר. סן! שי! גו! Oh! Yeah! Six! Yeah!
את! יא, רברס, יא, הפוך. וככה, נחליף רגליים וידיים. קיר! שמאל, מוטל מנוף, מי? חזה שבו משקל, ומאוואשי גרי, רגל ימין. את ממשיכה רק מייגרי. מייגרי, אותו דבר, ממשיכה אותו דבר. ומאוואשי גרי, אית! חזרה שבו משקל, מי? כן, מייגרי. עכשיו, מייגרי, אית! חזרה שבו משקל, מי? מאוואשי גרי, לא לתת לראש ליפול הצידה. אית! מאוואשי גרי, מי? מקרית כף רגל, ומייגרי לפגוע מקרית. אית! מי? מאוואשי גרי מקרית, סן? שי! ומייגרי, אית! מי? מאוואשי סן? שי! חזרה קבלה ישבן. בספירה אחת, כל הארבע. מייגרי, מייגרי. מאוואשי גרי, מאוואשי גרי. מי שלא יודע מאוואשי גרי, לעשות רק מייגרי ארבע פעמים. בספירה אחת הכל. אית! מי? סן! נמוך נמוך, שי! טוב מאוד, טוב מאוד, גו! הו! שיט! את! צ'ו! את איזת ראש? צ'ו, אחרון! ראש במרכז, ראש במרכז. וזוגות מהר פנים מול פנים. רגיל אחרון להיום. אחד אחד. כל הזו. עשר שניות רק, רק עשר שניות, עם קיאי, אחד אחד עם קיאי. לחשוב, תודומה, טכניקה מסיימת. או בתחרות, מישהו בנבחרת. לחשוב להוציא וזארי, איפון, טכניקה אחת. תשמעי! צד אחד מתקיף רק ידיים, חופשי כל טכניקה, הצד השני מגיב אחורה, קדימה גון עושה למשהו הזה. אבל טיים יגלול לאחר, חזר לשבור קצב. צד שני, נחליף. עבוד רפוי. צד שני. אותו דבר. בואו נעשה לחורה קדימה משהו הזה. ג'ימי! כשאתם הולכים אחורה, זוכרים, דיברנו נשימה, הכנה, הכנה, תגובה. אז כשאנחנו הולכים אחורה, לא לעשות
לא להיות נוקשה. להשתמש באלסטיות של השרירים. שיהיה לי תגובה. אם אני לא משתמש בשרירים בצורה נכונה, קשה לי לחזור. אין לי אנרגיה לחזור. אז עכשיו כשאני הולך אחורה, גם משתמש בנשימה, להכניס את הבטן, לחץ רגל אחורית, הרגשה הרגל זה כמו קפיץ. להשתמש בשרירים כמו קפיץ. קפיץ, אלסטי. ואז יש לי תגובה. אבל לא, לא יכול לחזור. אין. אתם לא עושים את זה. אבל אחורה אין אנרגיה. להיות רפוי, אם אני נוקשה. הכל פה. רפוי. מי שנשימה מתחבט לרגליים. הרגליים, לא למעלה. פה, רגשות לא יציבים. אני עולה. הקונה הקטן, לא גדול, קטן, המקום כמעט, כמעט במקום. למה במקום, אורי? למה במקום? כשאני מתקיף, הוא צריך לחסות כל המרחק, מכאן עד לכאן בשביל להגיע אליי. זה מה שצריך לחסות. אני צריך רק ככה לצאת. זה מה שצריך. אל תעשו את זה. עכשיו קשה לי לחזור. אחד, אכן, טיפה, מינימום. מינימום. ואז אני לא אחר בקצב. יש לו מרחק. אני לא מתחרה עם המהירות שלו, אני רק צריך להיות בזמן, בזמן. לא צריך להיות יותר מהיר ממנו. בזמן. זה הכל. ושתמש בשרירים בצורה נכונה, בנשימה. זה מה שחשוב, טכניקה. זה לא מהירות וכוח, כן? וחזרה זוגות מהר. הצד הזה ממשיך להתקיף עוד חצי דקה. שימי! ולהסתובב פנים לכאן. אוסו, תודה רבה. ושהוא עשתה לקידה כולה. ושהוא הישרה, רק להתרחק מהקיר, צעד אחד קדימה. להתרחק מהקיר, צעד אחד קדימה. אייל, צעד אחד קדימה, בגלל השק. כן, צעד אחד קדימה. נאשר את הקו כולם. סזן? תודה רבה. כן, ועכשיו אייל מעביר לנו את הקורס לצוות, במקרה שכולם יישאר, מי שבצוות, ומי שבנבחרת, לעבור רק לצד הזה של העולם. בסדר? אוקיי, אוקיי. Start? Okay. It all started in 1981 when Sensei Avi Rokach went to Los Angeles to study with Nishiyama Sensei. לא, אבל זה נראה, נשמע בסדר, אוקיי, אז מההתחלה.
It all started in 1981 when Sensei Avi Okach went to Los Angeles to study under Nishiyama Sensei. And then in 1991, 20 years ago, we founded the traditional karate of Israel at the advice of Sensei Nishiyama. And since then, many of our people went to Los Angeles and studied with Nishiyama Sensei, Avi Sensei. So we have top instructors such as Moshe Okach, top athletes such as Reuven Scharf, that can pass on this treasure of knowledge to our people and next generation in Israel. We're very proud and happy 20 years after to host for the first time the European Championship here in the 3,000 years old city of tradition, Jerusalem. Let the tradition continue in Jerusalem. It all started in 1981 when Sensei Avi Okach went for the first time to Los Angeles to study under Nishiyama Sensei. And then, 10 years after 1991, we founded the traditional karate of Israel at the advice of Sensei Nishiyama. Let's go. It all started in 1981. When Sensei Avi Okach went for the first time to Los Angeles to study under Nishiyama Sensei. And then, 10 years after, we founded the traditional karate of Israel. And now, 20 years after, we are proud, happy, excited to host for the first time the European Championship here in Israel, in the city of tradition, 3,000 years, Jerusalem. We welcome all our traditional karate friends to this European Championship. Let the tradition continue in Jerusalem. אוקיי, בואו כך הכי קרוב שאפשר, כי אתם צריכים לראות טפסים, למלא טפסים, להקשיב, הקול שלי חלש אז כמה קשה. נעשה את זה הכי קצר ויעיל, אבל כמה שצריך. בסדר, אנחנו פה בשביל זה, יש לנו שבוע באליפות אירופה. אוקיי, היה סיבוב אחד, ביקשו סיבוב שני, כי הרגישו שהוא לא מספיק חזק. אז זו המטרה של היום, לתת ביטחון לכולם שהם שולטים, כל אחד בתפקידו. יש לנו הרבה מקצועים, נעבור כן, יום שני הזה אתה בא. 12, אתה לא מותקן, אנחנו גם עושים אימון, שזה מוצא 9 בערב, 9, 40 דקות, ואז אנחנו שותים מהר, שזה מוצא, וציטה הכי טוב שותים. יאללה, אני לא תפי שיש, כבר. בואו. אז זה פחות. אני מזכיר על זה, זה טוב. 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 זה טוב
זה הקרוז, אומר. כן, אבל היה, אנחנו צריכים להוציא נוסח אחיד באנגלית, אוקיי? עליי. עליי, נוסח אחיד באנגלית. יהיה לכם רשום על השולחן. מה זה יהיה לנו? זה רק לקרוז. קרוז. זה לכל שולחן שמזכירות, אנחנו ננסה באנגלית מה להגיד שיהיה אחיד, ירושלים. הבן אדם עלה, אני מדלג מהר כי זה לא זה, רק שתדעו איך זה נראה. הבן אדם עולה, השופטים מנהלים את כל זה, טה-טה-טה-טה, סיים, ציונים. ציונים, השופטים, כל אחד משישה שופטים, שישה, ממלא כזה דבר. למה לא עושים את הכל עכשיו? כי אין לנו זמן לזה. עשינו את זה כבר פעם שעברה, והתבקשתי להתמקד בעבודת המזכירות. הנה, אני עשיתי את הדאטה, סיימתי. עזוב בין דיבורים זה עניין, אין בעיה, לא. את הזמן קצר וצריך להתמקד. דיבורים תמיד עליו. שישה ציונים באוויר. ואז הקרוז מכריז מי השופט הראשי. סיבוב כיוון סיבוב השעון, שישה ציונים. הרשם במזכירות זה אתם. אם לא ידעתם, אתם רושם את שישה הציונים. 8.2, שישה ציונים. על טופס... טוב, כמובן. לא לפני, סליחה, אני טועה. השליח זה משהו שאתה מקבל שישה תאים. בסדר? אבל עכשיו, קרוז מכריז. וצריך לוודא שיש התאמה בין מה שהוא מכריז לבין מה שאתה רואה בטפסים. ואם אין התאמה, אתם צריכים להתריע. כולם שמעו את זה? זאת אומרת, הטפסים מגיעים אל המזכירות, את רואה טפסים, ציון, בסוף, למטה. אין לכם את הטפסים. למטה, הכי למטה. Final score. ברשום גם מי המתחרה, שם שלו מתחרה, משהו, מספר? לא, זה מספר, אבל זה אותו מתחרה אחד, זה שישה שופטים. זה הכל לאותו מתחרה. שישה שופטים אבל. אתם רואים ציון, ואז מקריאים, זה אתם קצת, ואתם צריכים לוודא שמה שרשום אצלכם, שישה מספרים, זה מה שהקרוז יקרו. שאיך אז יהיה בסדר. אבל רגע, אנחנו עוברים תופס תופס שם. אבל זה התופס של השופטים. מה מזכיר אותו? אוקיי, אני אשאל אותך באנגלית. אני עונה בעברית. אתה רוצה בעברית? אוקיי, אז משה, ספר לי, איך בעצם הכל התחיל? למעשה, אני התחלתי להתאמן קראטה בגיל 14. אבי אח שלי התחיל להתאמן קראטה בגיל 13. אני 5 שנים יותר צעיר ממנו. ובעקבותיו, אחרי כמה שנים שהייתי שחקן כדוריד, הלכתי להתאמן קראטה עם אבי, היינו מתאמנים על הדשא בפארק. וכשאבי סיים את הצבא, את השירות הצבאי שלו, הוא נסע ללוס אנג'לס, למאסטר נשיאמה. והוא שלח לי כל הזמן מכתבים, מה הוא עשה שם, ואני רק התאמנתי על ידי המכתבים שהוא שלח לי. ככה התאמנתי 3-4 שנים. ובסוף החלטתי שאני רוצה לנסוע לאבי, להתאמן אצל אבי, אצל מאסטר נשיאמה, כשגמרתי את השירות הצבאי שלי. בגיל 21 נסעתי ונשארתי שם 10 שנים. חשבתי שאני נוסע לשנה-שנתיים, ואז גיליתי שאחרי שנה-שנתיים אני, ככל שאני מתאמן, אני מבין שאני לא יודע כלום. אז לא יכולתי לעזוב. ומתי בעצם הבנתם שהנשיאמה זה סיפור אחר מהקראטה שהיה ידוע? כן, כי הלכנו, אני למדתי קראטה וגם אבי למדנו קראטה, לא היה בארץ מורים לקראטה, למדנו על ידי ספרים, סרטים, סרטי וידאו. ושם לא היה ידע או משהו שאכלנו ללמוד ממנו. אז גילינו את נשיאמה, גילינו עולם עמוק של קראטה, וזה משך אותנו להיות שם. אבי עד היום שם 30 שנה, ואני 10 שנים התאמנתי, יום-יום, 6 שעות עם אבי ועם מאסטר נשיאמה. ואחרי 10 שנים החלטתי שאני חוזר לארץ, להעביר את התורה, את הידע שרכשתי כאן לישראלים. ונשיאמה ביקש ממך גם לאמן את נבחרת ישראל, את הנבחרת. לא, נשיאמה לא ביקש ממני, נשיאמה לא יכול לבקש מה לעשות במדינה אחרת, אבל היה מבוקש שאני אאמן את הנבחרת, כי הייתי עם הכי הרבה ידע בארץ, חזרתי מנשיאמה, ופתחתי כאן את המרכז, מרכז גדול, שבאנו פה אנשים מכל הארץ, ו... כאן אני עושה, אני מעביר את אותו דרך שנשיאמה לימד אותי. 6 שעות ביום אני מלמד פה קראטה, בוקר, ערב, ילדים,
בוגרים, גם את הנבחרת. ומה זה בשבילך המשמעות כישראלי שאליפות אירופה פעם ראשונה בארץ? קודם כל זה כבוד למדינת ישראל שאנחנו יכולים לארח את אליפות אירופה בישראל, ואני חושב שיש לנו מתחרים טובים מאוד כמו ראובן שרף שלקח אליפות אירופה לפני מספר שנים, ושירי שסגנית אלופת עולם, ויש לנו פה עוד מתחרים טובים. מקווה שנראה תוצאות טובות. מעולה. לדעתי זה מספיק. כן, זה מספיק. אחלה.